тут будет задний план полный. Ебо мікрай за река у мене до сім'ї. Вот этот лист мы можем. А да, давай я устрою эти же кисточки. הוא משתמש במכחולים הזהים שיש אצלכם בשולחנות כדי שיהיה לכם יותר קל להבין במה, איך אפשר להשתמש בו. מבקש גם בקשה וגם כמובן המלצה מקצועית לא למשוך את השיער כשרוצים לייבש את המכחול, רק לחיצה, לחיצה מזה כדי שהשיער לא יצא מהמכחול. Вот. Или же, или сжиманием, или вот. О, сейчас. Если она если чистая. Ее пошло ли? Но так мы делать не будем, потому что здесь все будет. То есть я. Но я говорю сейчас теоретически. Поэтому они, кстати, делаются с длинными черенками, чтобы три размахи удалить их. Макела рока, еще можно. המשטחים שמונחים, אתם יכולים לשחק איתם, לכן הם ניידים למעשה. Этот лист наш мы можем поворачивать как... אנחנו יכולים לסובב אותו, 360 מעלות, להרים כמובן, לעשות במה 22.5 מעלות. כאן ציור מקובל לעבוד על צבעי שמן בדרך כלל. שולחן, כן. שולחן ומשטח שהוא נייד. שימו לב שבעזרת מכחול לגדול אפשר עדיין לעשות דברים קצרים, דקים. למעשה אפשר לעבוד עם מכחול אחד מהתחלה עד הסוף. כרגע פיצל את המכחול. עכשיו זה בורח יותר מדי, אז תתחיל לשנות טיפה. צביתי, ובשה, все, что мы делаем, если мы делаем цветуры. לא משנה מה שאנחנו עושים מהכתב הדומם, מול משהו. מאוד מומלץ טיפה לעצום את העיניים, לא עד הסוף כמובן, ולראות את המציאות דרך עיניים. קצת עצומות, כדי לאחד את התמונה, תנסו, תתנסו, מי שלא מכיר את זה, את הטריק הזה, זה מצוין. זה פחוז'ה נא כדף את האפרט, נראה. מסתכלת על הטבע כדי לנטרל את הרעשים, נקרא לזה, מסביב, אז קצת עוצמים עיניים, ואז יותר קל לראות את מה שאת מסתכלת עליו, את המציאות. Если кто-то работает по фотографии, и мишу ведем целом, очень хорошо помогает. Есть специальные графические редакторы, которые слегка меняют фотографию. Ну, в смысле, можно обрабатывать. Если уменьшить резкость, у нас получается эффект, похожий на вот. לדמות כביכול את האפקטים של הצבעי מים, ואז זה קצת עוזר כביכול לתרגם את הצילום לציור. וזה תמיד טוב, ולא רק זה טוב לצבעי מים, אבל בכלל לציורים. מומלץ לראות. Большие крупные куски. לראות את הכתמים הגדולים, לפעמים כל הפרטים שעין, המוח שלנו מתרגם, הם רק מפריעים לנו לראות את האחידות. כן. Таким образом краски перетекают. ככה צבעים משתלבים. מתמזגים אחד עם השני. הוא בעצם מראש לוקח בחשבון זה שהולך להיות אטום ויעלה עליו סגול. אז איך הוא יודע שהוא מקבל חום? אתה לא מטריד אותו במיוחד אם זה יקבל חום או גוון. הוא, כמו שהוא אמר קודם, הוא משחק עם הצבעים. הוא לא
הולך... הוא לא מתכנן, את רוצה להגיד שהוא לא מתכנן מראש את השילוב של הצבעים? לא, הוא מתכנן, הוא כרגע מתייחס לשילוב הזה, הוא הרכיב את ה... כן, אבל יש לו שאני אגיד חלק כתום, שהוא לא מרתיק, לא, על הדף אני אומר, שאם הכחול באיזשהו שלב הוא בא בכתום, הוא מקבל חום, או שהוא מתכנן מראש, איך הוא הולך להניח הצבעים? כן ולא. מבינה מה אני שואלת? אני חושבת שכן. можете спросить напрямую такой. Руси еще не дам, но спрашивает, Дела, как ты заранее планируешь, какие цвета будут рядом с какими, потому что если, допустим, грязь не получилась, допустим, синий переплывет в оранжевый, у тебя может грязь получиться. Чтобы не получился коричневый, планируете это заранее? Ну, в принципе, да. С другой стороны, я же вначале сказал, что это игра. За мисхак. И во время игры, естественно, получится не так, как хочешь. Вдруг неожиданно получается совершенно другое. И холли крот, маша шуне, за йопи бецем, бацивей маем, очень многие эффекты, которые я использую, они у меня получились случайно. Рабим, ши, миштамеш бен кайом. Когда я портил работу. Эм нуцру бейквот тауё. Кивьяхол, гиала шлашу метакен. Как обычно ты ее делаешь, ты ее уже спасти не можешь, тогда она уже все равно. А шлаву, что у молодоев, бецем, он царапать, рвать наждачной бумагой, переворачиваешь кисть, царапаешь. Разные. Рега, Саша, рега. Шо, шлав, шо у гев лаги аэла, шо у хошев бецмо, шо ציור מקולקל כבר, אז האלמנט של הפחד מתבטל. ואז הוא מתחיל לשלב שאתה יכול לשחק עם זה, ואתה לא משתדל לעשות ציור יפה. ואז הוא מתחיל להתנסות ולעשות כל מיני דברים חדשים, לשרות ולהוסיף צבע, דברים שהם לא שגרתיים, ואז מתגלים לו, מתגלות טכניקות חדשות. Да, цветы. Мы начинаем делать цветы. Прохим. Видите, я не может, делаю. Я не делаю этот цветок, как они к моше у тебя коле але. То есть вот кетом, у нас кетом. Цветок со всеми его лепестками образует вот такую. Кому ванзе кетем, а перх кетем. Вот такую вот. Мивне, конусообразную структуру, да? Которая имеет оба микрека за угами. Кони, вешлови. И в зависимости от того, как этот конус повернут, мы его видим на другу. Мивне азе, или как конус, муфне, ош, или как миштамим, под углом, да? Коле эллипса, поэтому в работе по мокрому, да? Мы не... обращая внимание на это. Когда мы вдим на рту, אנחנו לא שמים לב כרגע על הכל עלינו. זה שונה, זה פחות, כביכול פחות גרפי. То есть, ну, то есть, если у нас один цветок, אם יש לנו פרח אחד, я קרוב לשני, אנחנו מחברים ביניהם. אם זה כתם זהה, אם זה לא צבעים. который стоит отдельно? מי שעומד בנפרד, הפרח שעומד בנפרד, אז אפשר להשתמש במשיכת מכחול אחרת. זה כתם. вот задний, там у нас три цветка, они сливаются все, вот этот букет, да? синий, если мы... יש שלושה רסונים האלה, אם אנחנו נתחיל לעבוד על כל פרח בנפרד, אתם עכשיו מתחילים את העבודה ואתם רואים למעשה העין רואה תמונה כזאת שכל פרח בנפרד אין טעם להתחיל לעבוד על כל פרט אפשר לקחת את כל הכתם כולו לאחד אותם, לראות אותם, אז לכן גם הטכניקה הזאת של עצימת עיניים מאוד עוזרת לראות את זה ככתם. ולמעשה מבחינתו זה משיכת מכחול אחת. для того, чтобы это смотрелось כדי שיראה בכל זאת פרח,
То есть вот то, что делаю я, да? זה מה שאני עושה. Для того, чтобы это смотрелось цветком, кое-где לפעמים, вот эту большую форму. את הכתם הגדול הזה, мы ее... אני מתחיל לשבור, נכון? Вставляем лепестки, да? לא יכול לענות לי נכון או לא נכון. И оно уже смотрит. אנחנו מכניסים שם מקצב של קנלים, מין סוג של רמז. לא משאירים את זה ככתם, אלא במקומות מסוימים אנחנו כן נותנים את הפירוק הזה. בתוך זה אנחנו получается такой ритм. זה יוצא, נוצר מקצב של כתם מלא, לעומת... ופה אני יכול לעבוד עליו. וגם מין סוג של מוזיקה. И получается ритм. Пауза и какие-то акценты. Пауза, акцент. Значит, еще что по поводу цветов? Вот это... Давар нусав легабе апрахим. Лепесточки мы оставляем на потом. Но сначала мы стараемся... Все-таки, кроме разницы в цвете, дать и какой-то... Хуцми авдала, продаши ли... То есть... צבעים, לעבוד גם על הנפח. רז'ינקי. למשל, הפרחים הכתובים האלה. Вот, вот это, да. Вот это רז'ינקי цветов. Мы можем פרח... взять и... если мы делаем графику, то мы будем его рисовать вот так. נעבוד על графика, אז אנחנו נעשה רק בצורה כזאת. С такими лепестками. פרח השפן שלו. Сейчас мы так не будем. Как она хнулона будет? Своим кизетехникахем. А будем делать, стараться рисовать вот эту форму. Нахнуништедела вода лацала цурамля. То есть, тут научу тоже. Мы берем более светлый цвет. Смотрим себе побогрее утер. Покрываем кетку. И мы молим от кола кетку, шаях для перах. Можно просто взять и... Обратите внимание, вот эта бумага, она ведет себя каких-то... Тему лево, я разумитная, у меня рапани. Несколько раз, и она сохраняет каждый мазок. Кама памим, что увидим, азу шумер ала шхавота эле. По-другому. Тем роем это иштакуя шела мешихот, а зе дибер аль зе ала тхунот шела ниан, лилмод ота. И здесь? Векан. Потом начинаем... Холь мат... Лавод аль пратим, о нефах. То есть почти ничего не сделано. Кимат и лосит и шумдевар, а дэн литавор. Сейчас я не оставлял серединку. Улой ширку это меркас шеля. На этой бумаге я ее не вымою, она акварельная. Ба ниаразе уло и штамеш бы техника это штифа. Именно вот так начинаем, а потом просто вымываем. Баньяр, שמיועד לאקוורל, אנחנו כן מתחילים לעבוד ככה ואחר כך שוטפים. פה הוא יעבוד דווקא עם